Bonjour à tous, on se retrouve cette semaine pour la lecture de la parachat, cette semaine parachat beau. Je vous rappelle de prendre vos livres pour tout de suite qu'on commence ensemble la lecture de la parachat. Je vous rappelle également que je suis Hazan Bal Kore. Vous pouvez me joindre au numéro qui s'affiche ci-dessous. Amen que pour des joies des ratachem. Évidemment, ce limoud et pour l'élévation de l'âme de mon cher papa, « Abia akob n'rifka, zekhono leolamaba. » Première montée, rite tunisien. Première montée, rite tunisien. « radona, el moshe el paro, إخبار دتي اتلي لمعبد بيتلي بابا دولمان شتي و توتاي إل <سؤال> بكيربو و المان تسابير بوزني بنخا و بنخا يتشاري تعللتي بمصرايم بيت أوتاي آشا بدعتم كان يا دوناي و هارون

אני שירד לכם מן הברד, ויאכל את כל העץ הצומח לכם מן השדה. ומלאו בתיך, ובתי כל עבדיך, ובתי כל מצרים, אשר לא ראו אבותיך ואבות אבותיך, מיום היותם על האדמה עד היום הזה, ויפן ויצא מעין פרעה. ויאמרו עבדי פרעה אליו עד מתי זה לנו למוקר ששלח את האנשים ויעבדו את ה' אלוהיהם הטרם תדע כי אבדם מצרים ויושב את משה ואת אהרם את פרעה ביאמר עליהם לכו עבדו את ה' אלוהיכם מי ומי ההולכים ביאמר משה בנערינו ובזקנינו נלך בבנינו ובנותינו, בצוננו ובבקרנו, נלך כחג אדוני לנו. ויאמר עליהם, איכן אדוני עמכם כאשר אשלח אתכם ואת אטפכם, ראו כי רעם נרד פניכם, לא כן. לכו נא גברים ויעידו את אדוני, כי אותה אתם מבחשים. Bah yé garé, je paro. Tout de suite la deuxième montée. Deuxième montée rite tunisien bayo yé, el moché n'était, alecha. Allez, mes barbe, veyal, allez, mes raïmes. Veyokhalet, koles, كل شي يشير هبراد ويات مشد ماتيه أنا ريش مصرايم وضنا يا قراح كل يوم أو بخول الليلة أبوك هيا برو كدي نسا يا هاربي ويا هار على كل عال كلي ريش من صايم ويا نح بخول قبول من كابيل לא היה חן הרבה כמו, ואחריו לא יהיה חן. ויחס. את עין כל הארץ, ותחשח הארץ, ביוכל, את כל העשב הארץ, ואת כל פרי העץ אשר אותי רב ברד, ולא נותר כל ירג בעץ, ובעשב השדה, בכל ארץ מצרים, וימהר פרעה, לקרוא למשה ולהרון.

לא נשאר על אחד בכל גבול מצרים, ויחזק אדוני את לב פרעה, ולא שילח את בני ישראל. ויאמר אדוני אל משה, נטי ידך על השמיים, ויהי חושך על ארץ מצרים, וימש. חושך ויד משה, את ידו על השמיים, ויהי חושך אפלה בכל ארץ מצרים, שלושת ימים. Laura Ishetah delocham Ishmi Tartav Sheloched Jamim Ulholbene Israel Yisrael Demo Shévota Tout de suite la troisième montée Troisième montée rite tunisien Baïkra Faro אל משה ויאמר לכו עבדו את אדוני רק צונכם ובקרכם יוצג גם טפכם ילך עמכם ביאמר משה גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות ועשינו לאדוני אלוהינו ורם מגננו ילך עמנו לא תשאר ברסקים אם אין נוני לעבוד את אדוני אלוהינו ואנחנו לא נדע, מה נעבוד את אדוני עד בואנו, שמה, ויחזק אדוני את לפרעה, ולא אהבה, ויאמרו פרעה, לך מעלי, אשמר לך, אל תעשה ורעות פניי כי ביום רעותיך פניי תמות, ויאמר משה, כן דיברת, לא אוסיף ועוד רעות פניך. ויאמר אדוני אל משה עוד נגע אחד אבי אל ברוך על מצרים אחריכן אשלח אתכם מזה כשלחו כלה גרש ירש אתכם מזה דברנה באוזני העם וישאלו איש מאת רעהו וישם את רעותה כלה כסף Oukh le zahab wa ite nadunay Et chen ha'am b'ayne misra'im Gab ha'ish moshe Gadol me'od b'eres misra'im B'ayne abde faro Oub'ayne ha'am C'est de la quatrième. Quatrième montée, rite tunisien. ויאמר משה כה אמר אדוני ככה חצות הלילה אני יוצא מתוך מצרים ומת כל בכור בארץ מצרים בכור פרעה יושב על כיסו עז בכל השפחה אשר אחר הרי חיים בכל בכור בהמה בהייתה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים אשר כמוהו לא נהייתה וכמוהו לא תוסיף ולכל בן ישראל לא יחרץ כאלה לשונו ועד בהמה, למען תדעון אשר יפלה אדוני בין מצרים ובין ישראל וירדו כל עבדיך אל אלי השתחוו לי לאמר צא אדם וכל עם אשר ברגלך ואחריכן אצא ואצא מעין פרעה באחורי אב. ביאמר אדוני אל משה, לא ישמע עליכם פרעה למען, לבוד מופתי בארץ מצרים, ומשה ואהרון עשו את כל המופתים האלה לפני פרעה. ויחזק את לפרעה, ולא שילח את בני ישראל מארצו. אל משה ואל אהרון, בארץ מצרים לאמור החודש הזה לכם ראש חודשים ראשון הוא לכם לחודשי השנה דברו אל כל עדת ישראל אלמור בעשור לחודש הזה ויקחו להם איש שא לבית הבוט שא לבית וממעט הבית מיות מסה מי ולקחו ושכנו הקרוב אל ביתו במכסד נפשות איש לפי אוכלו לא דחוסו على حسس دامين زخار بين شنايل الخيم من الكباسي وين عايزين تقاحو ويايا الخيم اللي مشميرت ادرب ادرب يوم لحود شازين بشاعات اوتوكول كيها الصيل بينها باين بلاك من هدا من التنو عشان من زود على خوف عالهبات الشايوخ الوتو בהם ויאכלו את הבשר בלילה הזה אצל אש מצות על מרורים יאכלו הוא אל תאכלו ממנו נא ובשל מבושל במים כי יאמצל יש ראשו על קרעיו ועל קרבו ולא תותירו ממנו עד בוקר בה נותר ממנו עד בוקר באש תשרופו וככה תאכלו אותו موتي خيم حقوري من علي خيم راجلي خيم ومكي الخيم بيت خيم وأخالتي موضوع بيحبدون بيسحو بالليلة هزي ويكدي خل بيخول بلاش مصراييم مادام عاد بيهما ابخول الوي مصراي ميسجي فطيم ان يا دون بيا هدام لخيم לאות על הבתים אשר אתם שם וראיתי את הדם ופסחתי עליכם ולא יבכם נערב למשחית בעקותי בארץ מצרים והיה היום הזה לכם לזיכרון וחגותם אותו חג לאדוני לדורות איכם חוגת עולם תחגוהו שבעת ימים מצות ותאכלו אך ביום הראשון תשביתו שיעור מבתיכם כי כל אוכל חמץ ונכרתם, הנפש היא מישראל מיום הראשון, עד יום השביעי, וביום הראשון מקרא קודש, וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם. כל מלאך הלוא יעשה בהם מח אשר יאחל לאכול לנפש יהיה לבדו, יעשה לכם ושמרתם את המצות כי בעצם היום הזה יוצאתי את ציבור, מעץ מסריים. ושמרתם את היום הזה לדורותיכם, חוקת עולם, בראשון בארבעה. עשר יום לחודש בערב תאכלו מצות עד יום האחד ועשרים לחודש בערב שיעתם ימים שעור לא ימצא בבדיכם כי כל אוכל מחמצת מנכרתה.

ויקרא משה לכל זקני ישראל ביאמר עליהם המשכו וקחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח ולקחתם ערודה תזוב וטבלתם בדם אשר בסף ובהיגעתם אל המשקו ושתיה מזוז מן הדם אשר בסף ואתם לא תצאו إيش مي فتح بيتو هاد وعبر دوناي آي ؟ لينغوف إت ميسراي إم بي راي إتهدى مشكوف ؟ بي عالشيتام بيزو فتح بلوئيت أنا مشخيت ؟ لأبو إل باتخيم ؟ لينغوف وشمرتين إتهدى بارزي ؟ لحوك لخاول خاد غلام ؟ وي

Alba débene Israël b'Misain b'Nokpoet Misain b'et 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 nous hizil maikod ha'am waishta havu wa'yirekh wa'yasou b'Neisrael kasher tivadunay et moshe b'Aharon ken asou tout de suite la sixième montée sixième montée rit tunisien wahehi וחצי הלילה, אדוני, יכה חול בחור, ברץ מצרים, מבכור פרעה יושב על כיסו עד, בכור השבי אשר בבית הבור, בכל בכור בהמם, ביקום פרעה, לילה הוא בכל עבדה בכל מצרים, עד הי צעקה רדולה במצרים, כי אין בית אשר אין שם. מת <מח> ויקרא, משה <מח> ולהרון לילה, ויום ירקו וצאו מתוך עמי, גם אתם גם בני ישראל, הולכו עבדו את אדוני, כדברכם גם צונכם גם בקרחם כחו, כאשר דיברתם עליכו וברכתם גם אותי, ותחזק מצרים על העם.

בני מצרים וישלו, וינצלו את מצרים. ויסעו בני ישראל, מרעם אסלס וסוכות, הכשש מאות אלף רגליה, גברים, לבד מטאפ, ורם ערב רב הליטם, וצאן ובכר מקנה כבד מאוד, ויופו את הבצק, אשר הוציאו ממצרים, וגות מצות כי לא חמץ. כי עורש הוא ממצרים, ולא יאכלו ויתמהמה, וגם צדם לא עשו להם, ומושב בן ישראל במצרים שלושים שנה, ארבע מאות שנה. ויהי מקץ שלושים שנה וארבע מאות שנה, ויהי בעצם היום הזה יצאו, כל צבאות ה' מארץ מצרים. ליל שימורים הוא לאדוני להוציאה מארץ מצרים. הוא הלילה הזה לאדוני שימורים לכל בני ישראל לדורותם. מה יאמר אדוני משה ואהרן זאת חוקת הפסח כל בן הנכר. לא יאכל בו וכל עבד איש מקנת כסף. ומלטה אותו אז לא יאכל בו תשע ושכיר. לא יאכל בו בבית אחד יאכל לו תוציא منها بايد من ابسان حوت هذه اياتم لو تشبروا بو كلاد اسيل <سؤال> يعس اوتو خيغور دخا غير ويا سفس اهل دناي هيمول لو كون زخر ويا جيكرام لعس نو ايا كزره ها رنج لو يو خلوت و راحت لا ازراح ولا غير A galvet d'or, rechem, ve yasu kolbené Israël, kachadzivah, adonai, et moshavet d'aharon, kenasu, aïhi, betemayo maze, hoti, adonai, et bené meres misraim, ativ otam. Tout de suite la septième montée.

ולא יאכל חמץ, היום אתם יוצאים בחודש אביב, ויקיבי אחד ומיל ארץ עגן העני. ואחי דיב האמורי, אשר נשבע לעבודך על עבודך לתת לאחרת, זבתך לעבודת ועבדת את העבודה הזאת. בחודש הזה שבעת ימים תאכל מצות, וביום השבעי חג. לאדוניים הצודח אל העת שבעת הימים ולא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור בכל גבולך ויקט לבנך ביום ההוא לאמור בעבור זה עשה אדוני יליבסדים ממצרים תהיה לך לאות על ידך ולזיכרון בין עניך למען תהיה. תורת אדוני בפיך כי ביד חזקה וציאך אדוני. ממצרים שמרת את החוג הזאת למועדה. מימים ימימה. והיה כביכה אדוני לארץ כן עני נשבע לך ולעבודך ותנא לך והעברת כל פדר ורחם לאדוני. כל פדר شغل بهما شايل خان زي خريم لدون اي بخول بدير حمول بسبب لوتف زي بعرفته بخول بخور الدم ببن اي خادم دي بيئيا خابين خان محار مور مازوت ويا مرتاي إلى بحوزكيات خوت سيان ودون اي بيت

Voilà, les sept montées sont terminées. Je vous rappelle d'écouter la paracha avant Shabbat. Et je vous souhaite un très bon Shabbat. Shabbat shalom et à très bientôt.